פה? על סמך מה אתה מעכב אותי? לא לעבור. תעצור אחורה, גבר. בוא איתי. על סמך מה? לא לעבור. עצור אתה. לא להתקרב. מה קורה? תעצור, אתה הולך עליו, נו, מה? תוריד את היד שלך. תעצור אותו, מהצוואר שלי. אתה חונק אותי. לא לעבור, הוא חונק אותו. לא לעבור. הוא חונק אותו. הוא שוטר, לא לעבור. הוא חונק אותו. גילי! הוא חונק אותו. הוא חונק אותו. Don't touch me with your gun, move away. Don't touch me with your gun. אתה חונק אותי. אתה חונק אותי. בוא רגע בבקשה. צריך סיוע. אתה חונק אותי. גפן, אני צריך סיוע שלך. אתה חונק אותי. אני צריך סיוע שלך, כרגע זה לא... אסור לך. אתה חונק אותי. אתה חונק אותו! אתה מושך אותי! אתה חונק אותי!